היי, ערב טוב. תודה רבה שבאתם. אני מוזמנים לפתוח מצלמות, להיות איתנו. אז שמי נטע, יחד איתי נמצאים פה מרק, אתה מייק. לא, אני בהווה. אה, מייק ומרק, מקימי המרכז לאקולוגיה יצירתית. אנחנו נדבר היום קצת על חלק מהנושאים שאנחנו נוגעים בהם בקורס, בעיקר קהילה, איך אנחנו בונים קהילה ואיך אנחנו בונים מאדמה. נדבר קצת על חוסן ועל הקורס שלנו ונספר עליו טיפה. אז מרק יתחיל. תודה רבה. טוב, אז שלום לכולם. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים לעשות את הוובינר הזה. אני מרק, אני חבר קיבוץ לוטן, חלק מהמרכז לאקולוגיה יצירתית, ומה שרצינו לדבר היום זה על בעצם איך אנחנו מייצרים קהילה. אנחנו עוברים תקופה לא פשוטה, כולם יודעים את זה, ואנחנו חשבנו מה מתוך הניסיון שלנו אנחנו יכולים לחלוק, ואיך זה בעצם נמצא בתוך הקורס שאנחנו מציעים, ההתמחות ירוקה. אז בלוטן אנחנו אומרים, מרבים להגיד שהצבע הוא המורה הכי טוב שלנו, ואנחנו בעצם שואבים השראה מהטבע, ככה זה בפרמקלצ'ר, אנחנו חושבים על איך הטבע יכול לתת לנו את השיעורים שאנחנו צריכים כדי לתכנן מה שאנחנו צריכים, וכשאנחנו חושבים בעצם על מערכות אקולוגיות טבעיות, אז יש לנו המון מה ללמוד מהן, הן סך הכל תוצאה של מיליארדי שנים של אבולוציה, אז הם יודעים דבר או מה על קיימות. ואני רציתי קצת להצביע על כמה מהעקרונות של המערכות האקולוגיות, שאולי אנחנו יכולים לחשוב עליהם גם במישור של קהילה אנושית, שאנחנו חושבים על איך ליצור קהילה אנושית. אז קודם כל, המון המון מינים, נכון? אנחנו רואים מערכת אקולוגית, הרבה מאוד סוגים של מינים, הצמחייה, החיות, החיידקים, הפטריות, הכל בעצם נמצא ביחד, והכל, זה לא אוסף רנדומלי, אלא שיש בעצם קשרים בין הדברים השונים, בין היצורים השונים, והעניין הזה של יחסי גומלין והתלות ההדדית, זה בעצם אחד העקרונות הברזל של מערכת אקולוגית, איך מערכת אקולוגית מעגנת את עצמה עם כל הקשרים האלו, והסוג התלות ההדדית בין היצורים יש בזה כמה היבטים. אחד הדברים הבולטים כמובן זה המזון, נושא של מזון, היצורים בעצם ניזונים אחד מהשני, אבל זה לא חד כיווני, יש פה בעצם מחזוריות, זה לא ליניארית. אז גם הנושא של מחזוריות, שיש לנו ריבוי של קשרים האלו, זה נושא מאוד מאוד חשוב, כי בעצם כל המידע, האנרגיה, החומרים זורמים באופן חופשי בתוך המערכת הזאת, אין שום חסימות. וככה בעצם המערכת יכולה, במיוחד אם יש הרבה מאוד קשרים בין הדברים, אז זה מביא איזושהי גמישות, והמערכת יכולה בעצם להגיב לדברים שקורים ולתקן את עצמו. אז אפשר להגיד בעצם שמערכת אקולוגית היא משהו שלומדת מטעויות ויכולה לתקן ולחזור כל הזמן לאיזשהו איזון. למרות שכל הזמן יש שינויים בתוך המערכת, היא נמצאת באיזשהו איזון גלובלית. אז יחסי גומלין, המחזוריות, שני עקרונות מאוד מאוד חשובים. עוד נושא שאנחנו רואים הרבה מאוד בתוך המערכת האקולוגית, זה בעצם שיתופי פעולה. שיתופי פעולה ושיתופיות, שאקולוגים התחילו לחקור מערכות אקולוגיות לפני איזה 100 שנה, הם דווקא חשבו שהם ימצאו הרבה מאוד תחרות בין מינים.
אם יש הרבה מינים שחיים ביחד באותה המערכת, הם חשבו שחייב להיות הרבה מאוד תחרות ביניהם למשאבים, אבל מסתבר שלא. אנחנו רואים הרבה יותר מקרים של שיתופיות בין מינים שונים, מאשר מקרים של תחרות בתוך מערכות אקולוגיות. ואנחנו מאוד מכירים למשל את כל הנושא של הפרחים והחרקים, הנושא של הפריה, זה בעצם מערכות שהן צמחו ביחד, עד שיש הרבה מאוד תלות הדדית בין החלקים בתוך המערכת, וככה בעצם היא ממשיכה להתקיים בעקבות השיתופי פעולה האלו. ושיש לנו הרבה מאוד יחסי גומלין, שיש הרבה מאוד שיתופיות, זה בעצם אומר שיש לנו הרבה מאוד מגוון, והנושא של מגוון ביולוגי הוא מאוד מאוד קריטי בתוך מערכות אקולוגיות. אנחנו בעצם רואים שהמערכות שיש להן הכי הרבה מגוון ביולוגי, יערות גשם, ריפים של אלמוגים, יש להם הכי הרבה חוסן ויציבות, כי הקשרים ביניהם, אם משהו נפגע, יש מינים אחרים שיכולים לקחת את התפקיד שחסר. אז ככה בעצם כל המערכת היא הרבה יותר גמישה, ויכולה להגיב להפרעות, ולחזור שוב לאיזשהו איזון גלובלית. ולא להיכנס לאיזשהו סחרור של הרס. אז זה מה שקורה ברוב המקרים. אז אנחנו רואים בעצם שהיחסים, העקרונות האלו, היחסי גומלין והתלות הדדית, הלולאת פידבק והזרימה המחזוריות של חומרים ואנרגיה, השיתופי פעולה והמגוון, הם בעצם מביאים את החוסן והעמידות, וזה בעצם מביא את המערכות האלו לקיימות. אז אנחנו מאוד מאמינים פה שהנושא של קהילה אנושית בעצם נמצא במרכז, בלב האתגרים שלנו היום. איך אנחנו יכולים לחדש את נושא הקהילה, איך להפוך את זה למשהו שהוא רלוונטי לעצמנו, לימינו, ובעצם אנחנו מנסים לראות בתוך הניסיון שלנו פה, איך אנחנו יכולים להביא את זה למשהו שאנשים בעצם ייחו דרך הקורס שלנו. אנחנו בקיבוץ לוטן עלינו לקרקע פה בשנת 83, באזור מאוד מאוד קשה וקשוח, מדבר אחד הקשים בעולם, מעט מאוד גשם, אין כל כך אדמה פוריה פה, מעט מאוד מים כמובן, אז בכל זאת קבוצה של אנשים החליטו להקים פה בית, ולמהלך השנים, בהתחלה לפחות אנחנו היינו מאוד מאוד מבוססים על חקלאות במדבר, תמרים וגידולי שדה, גם במצבים מאוד מאוד קשים הצלחנו לגדל דברים ולחיות בתוך המדבר, ולאט לאט הקהילה התפתחה, ואחד הנושאים, אחד הדברים הראשונים שהתחיל לקרות, זה היה בעצם ילידת הילדים, וזה בעצם מיד הרים את המגוון של הקהילה, המעבר מרווקים לזוגות צעירים, למשפחות, איך אנחנו מגדלים את הילדים, איזה סוג קהילה אנחנו רוצים ליצור לעצמנו, זה מיד שם את הנושא הזה במרכז. אמצע שנות ה-90 אנחנו גם התחלנו להוסיף לעצמנו את האג'נדה הסביבתית, מתוך איזשהו רצון לראות איך אנחנו יכולים יותר לשמור על הסביבה המדברית שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לצמצם את ההשפעות שלנו על הסביבה. והתחלנו מאוד מאוד בקטן, חשבנו מה אנחנו יכולים למשל לעשות עם הפסולת שלנו, במקום לזרוק את זה לפח, איך אפשר להפוך את זה לסוג של חומר גלם, והתחלנו לפתח את השיטה של בנייה עם פסולת ועם טיח אדמה, ולבנות סוגים שונים של פרויקטים. פה אנחנו רואים את תחנת האוטובוס של הקיבוץ, אבל עוד משהו מאוד מעניין קרה. בעצם אנחנו גילינו שהפעילויות האלו, העבודה, העשייה המשותפת,
ממש בוני קהילה, תרתי משמע. אז אנחנו מביאים ביחד את האנשים אחרי שעות עבודה, הילדים, המבוגרים, ואנשים מתחילים לבנות וליהנות ביחד, ויש לנו גם תוצאות יפות, וגם אנחנו בעצם מחברים אנשים ביחד. עשינו הרבה מאוד ניסיונות במהלך השנים בסוגים שונים של בנייה, למשל הבנייה עם חבילות קש, כדי להתמודד עם החום הכבד שלנו, אנחנו צריכים פה בידוד מסיבי, זה נושא שאנחנו מלמדים בתוך הקורס שלנו. ושוב כל הזמן עם השילוב של הילדים שלקחו פיקוד על הפרויקטי בנייה, תמיד אהבנו את העבודה של ילדים פה, מסיבות בוץ ובמבה כדי קצת לשחד אותם שהם יעשו את העבודה, וככה בעצם אנחנו בנינו הרבה מאוד ממה שאנחנו רואים היום בקהילה. אז בעצם העשייה המשותפת תהיה מנוע, הגלגל של הקהילה. אם נשווה את זה לטבע, אז זה כמו ההישרדות בטבע. אני שומעת את עצמי, אז אני קצת לחוות את זה. שומעים אותי? אז פעם אחת המטרה יכולה להיות הצורך בגידול מזון. אנשים שרוצים לגדל לעצמם את האוכל, ומתגייסים ביחד ומקימים גינה קהילתית פעם אחר פעם. במדבר כל שנה צריך להקים אותה מחדש. לפעמים צורך של פתיחת משבר. כולנו זוכרים את הקורונה, או שכבר שכחנו עם כל מה שעברנו מאז, אבל קהילה שעובדת עם משבר ועושה ביחד. לפעמים לפעמים צורך שומעים אתכם יכול להיות בחו"ל. להנציח חבר שעבד לנו, ופה רואים אותנו מקימים גן זיכרון, וכאן בווידאו הזה אפשר לראות אותנו מקימים בדקת הצעירים, החינוך, המציל, מי שעולה במדעי דברים. אז כל הקהילה מתגייסת ביחד, מבוגרים, מבוגרים יותר, ילדים, צעירים, כולם ביחד, דברים שיהיה ירוק בשכונה הזאת. אז איך מייצרים קהילה פורחת ובטוחים ביכולת שלה להתקיים לאורך זמן, מה שאנחנו קוראים לו בר קיימא. מקשיבים לטבע ואנחנו לוקחים ממנו השראה. הדבר הראשון שמרק דיבר עליו זה מגוון. אז באמת הגיעו לכאן לאורך השנים המון סוגים של אנשים, אוסטרלים, אנגלים, ישראלים, אמריקאים, אמריקאים שונים בגילאים שונים. לאורך השנים נולדים לכאן ילדים בגילאים שונים, סל אמונות שונה לגמרי, אנשים בלוטן לא בהכרח דומים בערכים שלהם, באמונות שלהם. יש איזה משהו שמחבר את כולם לתוך איזושהי מקשה, אבל באמת מגוון מאוד מאוד גדול, סדרי עדיפויות שונים, והיום חיים כאן 3 דורות ביחד, עם הקלאשים של האי הסכמות, וזה מה שיוצר את הרבגוניות הגדולה. דבר השני, תעלה למעלה אחד. הדבר השני זה המחזוריות. אם הטבע מייצר מחזוריות, אז גם אנחנו בני האנוש מנסים לייצר מחזוריות בעצמנו. כולנו מכירים את הטקסים היהודיים. פה אנחנו מאוד מתאמצים לחגוג ביחד שבת, חתונות, לוויות, עלייה לכיתה א', לידות. זה ממש חלק מההוויה היא שמזמינים את הקהילה כולה, והמסורות ננטשות לאורך השנים, וכבר לא משרתות אותנו, וחלק ממש מסורות לבן שלי.
הדבר השלישי שדיברנו עליו זה שיתופי פעולה, שיתופיות ויחסי גומלין. כותבים לי שלא שומעים אותי. כבר מלא זמן לא שומעים אותי? יש עוד מישהו שלא שומע אותי? את שומעת אותי? רגע, תומר מדברת. מה את אומרת? כשאת מפעילה את הסרטונים אז שומעים את הסאונד של הסרטון ולא שומעים מה שאת אומרת תוך כדי. אה, חשוב. כן, וגם אני לא יודע אם שומעים אותי, שומעים אותך. אז נראה לי ששניכם פתוחים עם המיקרופון או הספיקרים, אולי אם אחד מכם יכבה הכל אולי זה יהיה יותר טוב. עכשיו המיקרופון שלי סגור, וגם הרמקול? וגם הרמקול. אוקיי, אוקיי. עכשיו עובד טוב? אמ, כן, לא, זה- זה סגור. אז אני אגיד בשני משפטים מה שאמרתי על הסרטונים. בגדול, היה סרטון אחד שראיתם בו עשייה קהילתית מהמון המון המון סוגים, כולם ביחד התגייסו להקים את שכונת הצעירים החדשה, ואיך כולם מתגייסים ביחד. ובסרטון השני ראינו הקפות של סוכות. אני באופן אישי, הסיפור הזה של חיבור ליהדות הוא חדש עבורי וקרה פה בלוטן, ובאמת איזושהי מסורת שהיא מאוד מאוד עתיקה מייצרת איזשהו חיבור מאוד מאוד עמוק, אנושי. ואז דיברנו על שיתופי פעולה. אתם כבר מלא זמן רואים פה את קבוצת הוואטסאפ של אותן על המסך בזמן שאני מקשקשת. אז אפשר לראות דוגמה, זה מין, זה קוריוז. בסוף המערכות יחסים והיחסי גומלין הם הרבה יותר עמוקים, אבל אפשר לראות איך כותבים בכמה דקות מישהו רוצה שיביאו לו חבילה מהדואר שתקועה בסופר באילת, ואחר מבקש שנורקל ומשקפת להשיל למחר, ואז אחר מבקש טרמפ חזרה. בעוד קבוצה רואים תמונה של הילדים משוטטים, כי מישהי חיפשה את הילד שלה, אז מישהו אחר מצלם. אז באמת הדבר הזה שאתה תמיד יודע, שאתה לא יודע איפה הילד שלך, אבל יש איזשהו מבוגר אחר שרואה איפה הוא. חפשים צנצנות, כל דבר, באמת, כל 5 דקות מישהו רוצה משהו אחר ויש מענה. ארוחות משותפות, ערבות הדדית, מענה לצרכים כשמתעורר קושי, אבל גם ביום יום ובעיקר ביום יום, לא רק בהכרח בקושי. ומה קורה כשיש משבר? העליות והירידות ומה שמרק דיבר עליו פתאום חלק חסר והטבע צריך להשלים אותו. אז זו דוגמה למצב שבו הקיבוץ נקלע לקושי ומצא את עצמו מזדקן ומדלדל, וחבר'ה צעירים לא הגיעו ומצאו את הדרך, והקיבוץ עבר תהליך של שינוי. ואני נראה לי שיש פה איזה 15 חברים חדשים והילדים שלהם. בשנה שעברה עלינו לחברות ונקלטנו בקיבוץ. אז באמת מוצאים את הדרך כל הזמן להתבונן, להסתכל מה משתנה, מה לא עובד מספיק טוב ואיך אנחנו משפרים. ועוד כמה תמונות של הקהילה מהשנתיים האחרונות בצל המלחמה. ממשיכים מאוד מאוד להקפיד, להיפגש ולחגוג את החיים ולציין את היוולדות הילדים, ולמטה אפשר לראות את החגיגה של המילה הכתובה עבור הילדים שעולים לכיתה א', טקס שבועות למעלה. ובעצם, ובעצם איך אנחנו מביאים את התמצית של כל הדבר הזה לתוך קורס. הקורס התמחות ירוקה נולד לפני 25 שנה, ואני חושב שזה נולד מתוך הניסיון של הקהילתי שלנו, והרצון בעצם להביא מתוך הניסיון הזה וללמד אחרים, ובתוך גם מסגרת של קהילה, אבל גם מסגרת של פרמקלצ'ר. זה קורס פרמקלצ'ר, שבעצם למי שלא מכיר, פרמקלצ'ר זאת שיטה של תכנון, שאנחנו שוב שואבים השראה מהטבע, ורואים איך אנחנו יכולים ליישם את מה שאנחנו לומדים מהטבע, כדי ליצור אזורי
אזורי מחיה, מזון, אנרגיה, קהילה, כל דבר שנותן לנו בעצם איכות חיים. אז מה אנחנו מלמדים בתוך הקורס? תכנון ועיצוב אקולוגי, העקרונות למעשה של הפרמקולצ'ר, שמתחיל עם האתיקות של דאגה לכדור הארץ, דאגה לבני אדם וחלוקה שוויונית של משאבים. חקלאות בת קיימא, ייצור וייצור מזון, איך אנחנו מגדלים מזון מקומי ובריא, בנייה טבעית אלטרנטיבית, תכף אנחנו נקבל איזשהו שיעור קטן בנושא הזה ממייק, טכנולוגיות ירוקות כמו ביוגז, אמצעי בישול כמו תנורים סולאריים, שירותים קומפוסטים, כל הדברים האלו שיכולים לעזור לנו לחיות בצורה בר קיימא, ואיך אנחנו בעצם מחברים את כל זה לתוך קהילה. אז בעצם אחד הנושאים המרכזיים שלנו זה הנושא של בנייה באדמה, אנחנו מאוד אוהבים לבנות באדמה, ועכשיו אנחנו נשמע ממייק על איך אנחנו עושים את התערובת אדמה לבנייה. אל תשים את עצמך על מיוט. לכולם, אני אקח כמה דקות להסביר לכם איך אנחנו בעצם מכינים את האדמה. רואים אותך. כן? כן, כן, לא בסדר. יש לנו פה אדמה מקומית, חול וקש, ואני אראה לכם את השלבים, וגם נגלה לכם חלק מהסודות גם כן, תוך כדי. תמיד השלבים, שלב ראשון תמיד זה מים. אז אנחנו שמים מים בתוך הגבעית, אז מפזרים, מאוד חשוב, לפזר את האדמה המקומית בתוך המים. לפי ההיגיון, הרבה חושבים ששלב השלישי זה כבר ללוש, דווקא אסור לנו ללוש, אנחנו רוצים לחכות לכמה דקות קוסמיות, להיכנס פנימה ולעשות לנו את השינויים. אני מוסיף טיפה מים מלמעלה. בכמה דקות אלו אני אסביר, האדמה המקומית חייבים לקחת קצת בעומק, לא רוצים לקחת מהשכבה העליונה, כי זה איפה שכל הפוריות הקרקע נמצא, כל החומר האורגני שהתפרק והופך להיות מין קומפוסט, אז אנחנו רוצים לקחת לפחות 10 סנטימטר בעומק, לפעמים יותר, ואז בתוך האדמה הזאת יש לו אחוזים שונים של חול, מה שנקרא טין, וחמר חרסית. החמר למעשה זה הכוכב שלנו, כי זה הדבק הטבעי שיכול להדביק את כל הגרגירים ביחד. למה יש לנו עוד חול פה? כי אם יש יותר מדי חמר בתוך התערובת, כשהיא מתייבשת, הבוץ, אז יש סדקים, אז יש חולשה. אז דווקא החול שהוא אבן קטן, עוזר לאזן את הסדקים, ויש את הקש שאנחנו מוסיפים גם כן. חיכינו כמה דקות, ונראה אם אפשר כבר להתחיל לעבד. אז מה שהיה גושים עכשיו נמאס, אפשר ללוש אותו. נוסיפים את החול, שזה למעשה אבן קטן, אז גם נותן חוזק. מערבבים. התערובת מתחיל להתייבש, אז אני אוסיף מים לפי הצורך. בשבילי החוסן האישי זה באמת העבודה של הידיים, גם אם זה בנייה בבוץ או אם זה גידולים, לגדל את האוכל שלנו. ואני מתעסק עם זה הרבה שנים, מאוד אוהב ללמד ולעזור לאנשים לקבל את הביטחון העצמי של החוסן של העשייה שבידיים. עכשיו אני מוסיף את הקש, שזה ממש אותו דבר, דומה לברזל בניין שמוכסים אותה בתוך בטון. וזה נותן את החוזק הכיפוף. אני אוסיף קצת מים כי הקש הולך לייבש את הכל, גם כן ישאב חלק מהלחות.
ולאט לאט הוא יתחיל להתחבר. הבוץ היום נעשה מזה יציקת לבנה, אבל למעשה אותו תערובת שאנחנו קוראים לזה תערובת בוץ לוטני קונסטרוקטיבי, זה אותו בוץ שמצפה את הקיר מאחריי. אז תלוי בסמיכות של הבוץ, אפשר להשתמש פה בשיטות שונות. אוקיי, אנחנו מתקרבים. יש לי פה לוח וגם כן מזכרות, אפשר מעץ או זה מפורמייקה, אני מכיר אותה קצת. מתחיל מהפינות ומהדק, יוציא בועת אוויר כדי שיוצא לנו לבנה חזקה. כמו שראיתם, תוך כמה דקות השתמשתי בחומר מקומי מאוד, פשוט מתחת לכף הרגליים שלי, היא מהר פשוט, אני חושב גם כן מאוד כיף. בואו נראה מה יוצא לנו. ישר מוציאים, אז עם מסגרת אחת אפשר להכין את כל הלבנים של הבית שלנו. זה לנו לבנה די יפה. יש לי אולי קצת פגם פה, אני אומר 9/10, לא רע. והנה פה אפשר לראות אחד שהוא כבר יבש, לוקח בדרך כלל שבוע ימים. ואותו בוט שהכנו, למעשה בלי הקש, זה הדבק שידביק את הלבנים היבשות ביחד. אז זה הרעיון. ובשבילי, חוץ מחוסן, אני חושב שהבוץ הוא קסם. למעשה לכל תקופה. זהו, חזרה עליך, מה? תודה. אמ, אז אנחנו נחזור למצגת, רק לראות עוד קצת על הקורס, להסביר עוד כמה דברים. אוקיי, אז אז שוב, הנושא של הבנייה באדמה מאוד מאוד חשוב, אנחנו מנסים לתת איזושהי תמצית פה של איך אנחנו בעצם גם את הנושא העיוני וגם את הנושא הפרקטי שמאוד מאוד בולט בתוך הקורס, אז בונים פרויקט עם חומרים ממוחזרים, הרבה מאוד שימוש בצמיגים ואריזות, לומדים את השלבים השונים של בניית הפרויקט. הנה איזה דוגמה מלפני כמה שנים של איך ערימה של צמיגים יכול להפוך לפיל, למשל. זה אפשר לעשות כמעט כל דבר שעולה לדמיון. את השיטה של בנייה עם חבילות קש, שאנחנו מאוד אוהבים כאן. כמובן את כל הנושא של גינון, גידול מזון מקומי, איך אנחנו מייצרים ביטחון תזונתי, שנושא קריטי לחוסן של קהילה, אז השיטות של חקלאות בת קיימא, שיטות מאוד מאוד פשוטות, בלי הרבה טכנולוגיות, אנחנו מאוד מאמינים שכמה שיותר להשתמש בחומרים שיש לנו מסביבנו, שהם קלים להשגה. והסטודנטים גרים בתוך הקמפוס אקולוגי שנבנה לפני 20 שנה על ידי סטודנטים שהיו אז וגם אנשי הקהילה בתור מגורים עבור הקורס, וזה משהו אני חושב מאוד מאוד ייחודי של הקורס, והוא בעצמו רק החוויה של לחיות בתוך הקמפוס הוא משהו מאוד מאוד מיוחד. יש 10 כיפות כאלו כפי שאתם רואים, הם נבנו עם מסגרת של כיפה גיאודזית, על זה שמנו חבילות קש וטיח אדמה כדי ליצור משהו מאוד מאוד חזק ומבודד. ובעצם כל
החיים האלו ביחד ממש מייצר את הקהילה של הסטודנטים. מכינים אוכל ביחד, אוכלים ביחד, את הארוחות בוקר ואת הארוחות ערב, יש את כל הנושא של תחזוקה של הקמפוס, שומרים על המקום, לומדים איך לשמור על המערכות שיש שם כחלק מהיום יום של הקורס, וכל זה בעצם ממש מאפשר לנו את בניית הקהילה ביחד. ואנחנו יכולים להגיד, אחרי 86 מחזורים שעשינו עם הקורס הזה, היה במהלך 25 שנה, ויותר מ1,000 סטודנטים שעברו דרך הקורס, זה ממש חוויה שמשנה חיים, ואנחנו שומעים את זה שוב ושוב מהסטודנטים שעברו את הקורס, וזה בעצם מה שאנחנו מזמינים אתכם לקחת חלק. אז אני אספר קצת על הפרטים היבשים. המחזור הקרוב שלנו מתחיל באוקטובר, מסתיים בנובמבר, הבא אחריו מתחיל בפברואר, מסתיים במרץ. בסך הכל אנחנו מדברים על 30 ימים, כולל סופי שבוע, של חוויה מאוד מאוד עוצמתית. לא, אני רוצה אבל לשמוע אם מדברים איתי. אני כן רוצה להיות עם זה, לא נורא שיש לי הד. חוויה מאוד מאוד, לא רק עוצמתית, זה גם להיות תקועים אחד בתחת של השני, 30 ימים, זה מוציא את האנשים שעוברים בקורס הזה שונים, מתוך ההתמודדות הזאת עם אינטנסיביות מאוד גדולה, לצד שקט מדברי אינסופי, יחד עם לימודים, כתוב פה 194 שעות אקדמיות, זה באמת המון. לימודי תואר ראשון, אנחנו מדברים על 80 עד 100 שעות אקדמיות בחודש, חצי מזה פחות או יותר עיוני, חצי מזה מעשי, אנשים מביאים משפחות להתארח אצלם תוך כדי הקורס וחברים, ארוחות מאוד מזינות, יוגה, זריחות, חיים משותפים, באמת חוויה מאוד מאוד ייחודית. קצת תכלס, מספרים. דמי הרשמה הם 500 שקלים, ההרשמה המוקדמת לקורס היא 9,750 שקלים, אנחנו מציעים באופן מאוד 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 חריג, הייתה לנו האמת התלבטות נורא גדולה על זה לפני הוובינר, הנחה למשתתפי הוובינר של 7%. זה נשמע כזה סכום גדול ומפחיד, אבל בעצם זה ממש ממש מעט, ובאמת מאפשר לנו לקיים את כל הדבר הזה של לאפשר הזנה מלאה ולינה בקמפוס, ואת הרבה מרצים ומרצות מדהימים שמגיעים ללמד את הקורס הזה. הרשמה מאוחרת היא החל מחודש לפני הקורס, אז המחיר קצת עולה, כי זה דורש מאיתנו איזושהי לוגיסטיקה אחרת. ויש לנו גם אפשרויות למלגות. יש לנו גם מלגה לנפגעי המלחמה, מכל סוג שהוא, ויש לנו גם מלגות בעקבות מצב כלכלי, משתי עמותות שונות שתומכות בקורס הזה. סרטון. I believe that definitely all we're a part of the solution or we're a part of the problem. And who wants to be a part of the problem? Fusing together our love of our environment here in the southern Arava Desert, our commitment to developing a community that has the values of caring for the environment while caring for people, to be an example of what societies can be in Israel and in the world. I think everyone's a teacher, but we became teachers because we had something we wanted to share. The Korean apprenticeship
provides a very practical set of tools, how to build, how to grow food, appropriate technologies which are applicable, and how we live together in community. Food does not come off the shelf in the shop, but rather comes from the earth and comes from hard work. This is the greatest connection that we have to the environment, and so it's a place that it makes sense to have a spiritual awareness in. I'm going to take back from this course a feeling of refreshed energy and like knowledge and skills that I can not only kind of incorporate into my own lifestyle, but also that I can pass on to other people. If people believe in that, if people see the importance of respecting more the nature and using the sources that it offers to us in a more fair way, come. Just come. Come check it out.